יומן אזרחי, חזרנו אליכם, ואנחנו כאמור ממקדים את השידור שלנו היום על יום המאבק הבינלאומי למניעת אלימות נגד נשים, ואנחנו פונים לעורך הדין עירית רוזנבלום, שלום. שלום, פרלי. מנכלית ארגון משפחה חדשה, ואנחנו שמענו קודם לכן את נציג ויצור שדיבר על כך שיש להם פעילות כדי להגיע לאותם גברים מכים, כדי שהם יוכלו להתקשר ואפשר יהיה לדבר איתם ולעזור להם להבין את עצמם. את אומרת, רגע, זה לא מספיק. כן, ברור. תראי, כל דבר שנעשה בעניין הזה הוא לטובה. אבל אנחנו רואים שאנחנו ממשיכים להילחם שנים על גבי שנים בתופעה הנוראית הזאת, והיא מתגברת. ואנחנו נזכיר, 200 אלף נשים מוכות, כלומר 200 אלף גברים מכים, ו-600 אלף ילדים שהם עדים לאלימות הזו. כן, התופעה בעלת עוצמה בלתי נסבלת, וכמו שאנחנו מדברים, מדי יום כמעט ישנן התרחשויות כאלה, וההצעה שלי אומרת, היא נוגעת לתחום אחר לגמרי, שלא חשבנו עליו, כך נראה לי. מדובר באנשים שהם בעלי משפחות, לרוב עובדים, יש להם פה ושם גם מקורות הכנסה או נכסים. אחרי שהם מבצעים את המעשים האיומים שלהם, עומדים למשפט ונאסרים, כעבור שנים ייתכן והתנהגו התנהגות טובה, וגם אם לא, ירצו את עונשם, יש לזה סוף. כאשר כל השנים הללו... הנה, 4 שנים היום חנן גולבלט, 5 שנים, אין כאן עונשים מרתיעים של 20 שנה למשל. אין עונשים נוראים, וגם ממילא, גם אם היו עונשים נוראים, הרי תמיד, לפי שיטת המשפט שלנו, אחרי 25 שנה השתחרר האדם, גם אם הוא שבר כלי, זה לא יחזיר את המעשים שהוא עשה, הם לא ניתנים להשבה, אבל עם זאת ניתן להטיל על האנשים הללו פשוט לחלט את כל כספם ונכסיהם, שלא יהיה להם שום אפשרות לחזור לכסף ולהון שהם צברו. יש להם דירה, יש להם חשבונות בנקים, זה אנשים שביומיום הם מתנהלים חיים נורמטיביים, מה שאנחנו אומרים, והנה הפתעה, לא היו מוכרים לשירותי הרווחה. התביעה שלי היא להטיל מס אלימות, אדם כזה לא יראה שקל יותר. אם הוא רצח או עיקה את אשתו ויש לו ילדים, הרי ביושבו בבית הסוהר הוא פטור לשלם את מזונותיהם. פשוט צריך לקחת את כל רכושו, ושהמשפחה הנותרת בחיים, לפחות המעט שיהיה, היא תחיה מן התשלומים הללו, מן הכספים הללו. יש לזה תקדים במדינה אחרת? לא. הדברים האלה לא קיימים, אבל זה לדעתי מה שחייבים לעשות. זה יכול להיות גורם מרתיע, את אומרת. תראי, זה לא יעשה, לא יפצה ולא יחזיר את מתינו וישאיר את הכאב עצום, אבל העובדה שאדם כזה יושב 5 שנים ואחר כך חוזר לחייו השגרתיים ונהנה מחסכונותיו שצברו בינתיים הון, וכאשר אנחנו כחברה שילמנו את החזקתו בבית הסוהר כל התקופה הזו, זה לא ייתכן שהוא יחזור וייהנה מן הרכוש. תודה רבה לך. שיהיה חסר כל. תודה. עורך דין עירית רוזנבלום, מנכלית ארגון משפחה חדשה.